זה היה צמוד. כל הכבוד לשניכם. 5 דקות מים ותחזרו. בואו. אוף. מה אוף? ניצחת. בקושי. מה זה משנה? לי זה משנה, אני לא מוכן לתוצאה בינונית. אני גם לא רוצה להיות טוב, אני חייב להיות מעולה. והיום לא הייתי מעולה, נקודה. אוקיי, יפתח, היית יותר מעולה ממני. כן, אבל אתה עסוק באחותי. אין לך זמן להתעסק בג'ודו. לא יודע, אני רק ידידים. מדוק? הראש שלי עוד בקיר, כי אני לא מסוגל להיות עם אף אחת אחרת כרגע. נספר לאביגיל. למה, היא דיברה איתך על זה? היא ביררה בגלל קירקי. אביגיל אמרה שהיא ראתה אתכם ביחד והיא ממש התבאסה. אם אתה צוחק עליי. נשבע לך, נו. היא ממש מקנה, קשה לה. לה קשה, היא זאת שזרקה אותי. נראה שעכשיו היא מבינה מה הפסידה. טוב שאתה אומר לי. למה, אתה רוצה לחזור אליה? הלוואי. היא מקנה בטירוף בגלל נויה, פשוט תשתמש בזה. כן, אתה חושב שהיא תסכים? למה לא, אחותי הכי סבבה, אמרתי לך. מה קרה? מה זה תיק הענק הזה? את עוברת דירה? אני הולכת לישון אצל דודה טלי אחרי הופעה בים, ואתה לוקח אותי לרכבת. וואלה. וואלה. טוב לדעת. דקל רוצה להגיד לך משהו קודם. אני רוצה לראות אם קירקי מקנה בנו. אשתל קנה, אנחנו לא ביחד. נכון, אבל היא לא יודעת את זה. אתה רוצה שנעשה כאילו אנחנו ביחד כדי לגרום לה לקנה? רק אם זה סבבה מבחינתך, כי אני יודע שזה נשמע מוזר, אבל לא בטוח ש... שדקל, לא טוב עושים לך, כזה תחמן. האמת שזה היה הרעיון שלך, שלך. לזה אני דווקא כן מאמינה. אביגיל תחקרה אותי, אז הבנתי שקירקי שאלה עליכם, אז חשבתי למה לא למנף את האירוע הזה. אני מכיר את קירקי, לפעמים היא מחליטה משהו, והיא לא יודעת איך להתחלט. טוב, בסדר, אתם לא צריכים לשכנע אותי לעשות את זה. אין לי בעיה שנשחק אותה זוג. תודה, נויה. באמת. תקשיבו. שום מילה לאף אחד, אביגיל שומעת על זה שאנחנו עובדים על אחותה, אני גמור. ברור, אל תדאג. סגור? יאללה. Four.